לקטע הבא, אני אספר לכם סיפור קצר. חמש ספינות שהובטחו לחיל הים והגנו מחכות בנמל שרבורג, עוקבו על ידי הצרפתים, שהטילו אמברגו בעקבות מלחמת ששת הימים. חמישה רבי חובלים אמיצים על צוותיהם התגנבו, וחזרו ארצה עם הספינות. יורם טרלב כתב ללהקת חיל הים את השיר "יידיש פיראטן". הלחינה אותו דרור חבקין. הערב תראו אותו בביצוע היטולי. תהנו. נתן לו אז מדליה, וכולם אמרו אתה הוא שמשן הגיבור. ענה דוב בר אני הוא גיבור גדול אחמיהו. זה הפסקודיאק אשר חפני מהרום. לנפולי היינו, לשיקסס שם ראינו,